הקהל אוהב אותו. הוא גם מתחבר טוב אל הקהל. הקהל אוהב שחקנים טובים. תראה איך הוא עובר את השחקנים, באיזה קלות, איזה שחקן חכם. מהיציע של סכנין. ובינתיים מכבי חיפה יוצאת להתקפה, כשבתוך הרחבה שוע מחכה לכדור, גם רוקביצה נמצא שם. מנג'ק, פריי, שוב זה חוזר לפריי, הבורקי בועט לחוץ. תשמע, כדור הקרן של בני סכנין, ועכשיו קירים פריי. אנחנו רוצים לרדת אל הדשא, להיות... כדור הקרן של מכבי חיפה, קנדיל נשאר בשער, ועכשיו הוא גם סופר, ומכבי חיפה עולה ליתרון של... חוזרים אל כדור הקרן של קירים פריי, שתי נגיחות. שואו מבס... קירים פריי עם הכדור. זאת העדיפה הזאת של קנדיל. מנג'ק לוחץ. גנאים מעבד, ויש שחירה. עלי אוטמן רואה את אחרי המשערים, רק 13 שערים נכבשו בו. קירים פרי. עדיין קירים, עכשיו צריך לבוא כדור רוחב. בשבילו. כך בירמינגהאם שילמה. פריי, גרשון. פריי. עבודה טובה, כדור רוחב. ואולי ביתר ירושלים, בינתיים וייסמן עם כדור עומק. פריי מגיע אליו. מסירות עם שון וייסמן, עכשיו קירים פריי. שמתפקד כאילו המשחק הזה התחיל לפני דקה וחצי. באמת, איזה... גרשון. איזה מהירות, פריי. איזה... איך הוא... Yeah.